פרדריק משהו. פרופסור פרדריק וסל. שמך בבקשה? אביו לוי. התור שלך בשעה 10, תשב בבקשה. אתה יכול להיכנס עכשיו. שלום אביו, שב בבקשה. מה קורה אביו? מה אני יכול לעזור לך? הייתה דממה, לא היה כבר מה לומר. הרחוב רגש, הרחוב המה, עצוב אביו. עצוב, כן. אני מתרשם שאתה סובל מדיכאון, אבל דיכאון שהוא לא מחלה, אלא דיכאון תגובתי בנסיבות המאוד ברורות. אני ארשום לך עכשיו מרשם, תיקח אותו פעמיים ביום. בבקשה. שזה לא כך אמרתי רק להתראות הכל היה אתמול ונדמה שחלפה לשנה קצת מרוך, לא משנה. סופר, 103. כמו שצריך. באמת שזה קצת עתי.
אני לא עשיתי אותה. תן לו. רוב, אתה נראה לי כמו... אתה אדוקה! מה אני אקים? דומה ללב של בן אדם. נעלם המניאק. קיימים בצמח חומרים המשפיעים על מערכת העצבים. השימוש בחומרים הוא מסוכן. עלול לגרום לטשטוש. הוא עלול לגרום לטשטוש, לעיוות. באף לשיתוק. וואו! סימה! אכן צמחה בבית. היום מתכון נפלא, קוראים לו ספייס פייסט. ארבע קפות אגוז מוסקת. משהו, משהו. אלה הדבסטים, כל הגבעולים שהם מסועפים, זה הגת הכי, הכי יפה, סופר וסופר. זה המסורת משנים כבר, מהאבא, מהסבא. הוא גת קצת יותר חזק מהרגיל, בגלל מה? בגלל הגזעים האלה שלו. ממש עץ. הסקנים שלנו בזמנו, כשהם היו לוקחים את זה ויושבים אחרי הצהריים ואוכלים, עם הנרגילות, זה עושה להם כזה סבבי כזה. רלקס, זה עושה את הבן אדם כזה... ככה מתחילים את החבילה והיא נראית יפה, ואז היא מוכנה למשלוח. אוכלים את זה כולם היום, היום אוכלים את זה פרסים, תימנים, קורדים, מרוקאים. זה רץ מפה לאוזן, מנסים, רואים שזה טוב, ממשיכים. זה לא שם. זה לא שם, בפירוש זה לא שם. ונרד לים ניקוטין זה לא סתם סיגריה ואתה קיים
out here we are stoned. Out here we are stoned.